מה קורה חברים? כאן ג'ולס וסרטון פורטנייט עם חברי הטוב. תגיד שלום. שלום. ועכשיו אנחנו מתנו בסרטון פורטנייט מטומטם. טוב. אחי, מה עובר עליך? עובר עליי טיפשות. לול. טוב, אז עכשיו אנחנו ננסה לנצח את המשחק. יש איזה כיף, עלה לי המשחק נודר נדר. אם אנחנו לא מנצחים, אני פיתה. אבל אתה באמת פיתה. אתה יותר פיתה. אני יכול לאכול פיתה בדקה וחצי. אתה אוכל פיתה עם שמנת. יש לך חבורת דיפולטים מטומטמים. חבורת דיפולטים, תרקדו. וואי, זה תחת גדול. וואי, כמה דיפולטים יש בשרת הזה. הנה, תראי מה אני עושה. איפה אתה? בוא, תסתכל. שיט, תעסיק סבל. בוא, תראה את זה, אחי. תראה איזה יפה זה, תראה איזה יפה זה. רגע, לא דוד. וואו, יואו, תגזר את התחת של מייסין. היי, יואו! רגע. תסתכל. היי, יואו, אחי, מה ראיתי עכשיו? אחד פה. תלחץ פה, אחי, מה תספים לי את זה? תפסיק להספים, היא אמרתי את זה מהספים. עשיתי שלא נלחץ פה, סבבה? עשיתי לייק. ליגה בוי. גם נחתתי פה, איפה אתה נוחת לסלם? אחי, לא עשיתי כלום, יש פה רק שדים, די. וואו! אחי, מה נעזל? מה קשור? שור. הנה, יש לי את הרשת אחי. יואו, זה מביא לי 900 XP. לי עשיתי את העיר הכי טוב בארץ ממשפחת ה-ARN. מה קשור? את הסקייפר הכי טוב. לי זה אני קשור, ששומעת בסדר? אח שלך. זה קשור שלכל נשק יהיה משפחה. תודה. למשל משפחת הגנבים, כמו עומר. אבל באמת אני אוהב אחי, אבל למה זה שצריך לפתוח גרפלר, נו? גלאפר זה בשבילי הכל בחיים. גרפלר זה בשבילי גרפלר של חיים. פאק! What the hell? רק לי לא יצא פאקינג מיליאר מהעיר כאן. הייתי רק רב. רק אני שמעתי יריות. רק אני שאתה כזה טיפש וגם אני שמעתי יריות. אחי, כמה פאמפים יש פה? אני יכול להבטיח שראיתי כבר איזה 90 פאמפים. אחי, במשחק רגיל לא אמור לי 90 פאמפים, לפחות 100 פאמפים זה אמור. טוב, בוא נתמקד במשחק בלי צחוקים מטומטמים וחסרי תועלת. שומע מהפאקינג בויסצ'ט שלך. אחי, אבל למה אתה 1 HP? מה אתה עושה? כי נפלתי בכוונה, רציתי לבגר את התוכן. מה קשור לתוכן? אני יוטיובר, אתה אבל לא. בא אליי? וואי, אני הולך כאן עם גלאפלר מטומטם. אחי, אם אני אתה בן מת פה. 15. נכון. אחי, איך יש לך כל כך הרבה אימים? יש לי מיליונים. תרים שלך. לוזר. בואו ניקח את הסטארטי ונשק די יקר ונהרוג את השטרת של הנגרים האלה, ניקח אותם הביתה ניקח אותם הם צריכים לישון שיש להם מחר בית ספר. לצאת. יש כאן נגרים מעצבנים, תודה לוד. דבר מטומטם שמעתי איך קוראים לו. אחי, איך התרחקתם כל כך מהר? תגיד לי אתה. מה אתה עושה? יש פה טבע, אני אקח אותה וככה ירגו אותי. ככה כאלה גרועים יש בשרה לזה. ואתה בגללך אנחנו לא ברן. עד זה גם שיש שחקנים ממש גרועים פה. אתה יודע שלא מצאתי אפילו פעם אחת. איזה כיף. אתה מצאת מיליון פעם. 3, 4 ותחת. יש פקעתי את זה.
אחי, איפה אתה? איפה אתה, אחי? איפה אתה? אתה ספיידרמן, אחי? הלו? אתה ספיידרמן? הלו? טוב, עזבו את זה שהוא לא מדבר. אפשר להגיד שהוא ספיידרמן, הוא הספיידרמן של ישראל. כל מי שצריך אותו, שיתקשר 555567. שלי, נו זה... תודה על הכל, תודה. בוא נראה. אני מספיק אילים, איזה חרא. בואו אני אקח את הסקאר. תודה. יש לה בנשק. אחי, הרב טיפש הוא מנהר אותו שם. לא. אי טיפש, אין מה לעשות. אין מה לעשות יותר מדי, כי אני טיפש מדי. יכולים להתרחק ממני תוך שנייה וחצי. בוא נגיד אותך על אלה שאני לא צריך אותם. אם אתה רוצה יש לי קלות, זה מה שאני לא שומע אותך ואת ממש שלחצת אותי עכשיו פה. תעתעת שאני בא לפחות. יואו, תתן לי משהו נדיר, רצח. סתם זה לא. אני אשמח על הרוח ואיך יותר מהר. אחי רוצה עוד משהו? וואי. בוקסינג גייגי. או, מלא תיבות יש פה. אני אקח אותנו. הנה, כאן יש, ופה שם. איפה זה היה? כן. אני לוקח את זה, אתה לא תצליח. איזה נמנם קטנה. טוב, אל תיקח לי לנשקי. לא. אולי לא הייתה לנשק שלי. הופה. קפה! טוב, יש כאן תיבה, תיקח לי אותה. לא! טוב, אם אנחנו עדיין בסרטון, ואחרות תצטרפו לשרת דיסקורד. בזמן עד שהוא באמת יענה לי וידבר. אתה יכול לדבר, אחי? טוב, משהו מברך. נראה ועלות הכי בלתי נסבל בארץ. איי, לוץ מתמודם כמו המשחק עצמו פה. אחי, לאן אתה הולך? זאת הכי גרוע שיכול להיות הגיוני. היי, מה אתה עושה כאן למעלה? שלום, מה נשמע? פה אנשים? לא. מה אתה רוצה? שם. רק כדי להתרחק ממך. די, שלי. איך לא לבקר את התוכן. יואו, יש לי כל כך הרבה אילים מגניבים. הופה! יואו, איזה מטורף אני. אקסטי ווסי בשוק. יואו, אני כל כך... מה? זה פאקינג פול. לוקח את זה בכל מקרה ככה. פשוט הולך מזה. 3, 4 טוב, עזבו את זה, אני ככה צריך את זה, אז ביי, וזה נבחר את זה בולבול שלך. טוב, לך קח את זה, אחי, לך קח את זה, הנה. לך קח, לך יהיה אותי פעם. וואלה, הרי לי שמץ. אני לא גרון נגע. בוא נוריד את הסימון הזה. והנה בוא נרוס טבע מטומטמת שתמיד לא יצא שם אף דבר טוב. ביי טבע גרוע. יואו, ממש שקרנשתי את התחת. יאללה. עושה את זה. וואי, בוא נראה את הפעם. נו. לא פתאום. אחי. אני שמה. באתי להגיד שהוא איכשהו מצליח לצלוף בהם ממש טוב. יש כאן חדש בשבילי. אני הולך להרוג להם את האנשים. אני חייב את זה, אני חייב את זה, אני חייב... תודה על ה-AR.
יש לו גלאבלר, אמא! בוא נראה, כמה זה לראות לי. אחי, נו באמת, חמש עוד סטרילוד. טופ? מי זה טופ 1? בוא נראה שהוא עדיין די טיפש. אחי, לאן הוא עולה? אנחנו חייבים לנצח ואנחנו פאקינג טופ 6. יש לנו רוצים לנצח שזה אומר בערך. טוב, אין לי שמץ של מושג, אל תשאלו. צון וויקים! שלא יבוא לכאן עוד 4 שלוש. אחי, עכשיו יכול להיות טבעות. אחי, שלא יתקרב איפה שאני מתתי. שלא יעז אפילו להתקרב איפה שמתתי. טוב, אם הוא רוצה להמשיך את יאללה, והגעתי. יו, פיצה. ימי, ממש צריך לשאול פיצה. יש לי כל כך הרבה מזל טוב. אז תפלו לי מזל טוב. פיצה זה טעים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. טוב, בוא נאכל אותם. את זה אני אשאיר לעצמי, את זה אני לא יודע מה נעשה, ואת זה אני לא יודע מה נעשה, ואת זה כן נעשה. עכשיו בוא נלך. הנה, הוא יופי. אני עכשיו אבוא אחריו, כי אנחנו נהיה עכשיו בדוק. אתה מנסה לצלוף בכלב? צלוף פך. מה שקרב לך, אני מבין. כאן. סבבה. אני רק לוקח כאן את הגלאפלר המוזר הזה שכאן. להחליף אותו בפיצות שאני לא צריך. רגע, אז תאספתי גם, כי אני ממש פיש. יו! אני הולך לבזבז כאן עוד אחד. כאן שיש פה יופי, זאת שומע אותך אחי. איזה מזל טוב יש לי. הרגתי אחד מהחברים שלו. ביי לוזר בחמוזר. 1 HP אחי. 1 HP, נדה, 1 HP. רק עכשיו אני ארד שם שומע אותך. תודה יש עכשיו שומע אותך. סלוף פה. הוא שם, איפה שסימן. אני לא רואה אותו אפילו, מה אתה אומר לצלוף פה? אתה יכול לראות אותו איפה שסימנתי את המיני, זה יפה. מה? מיני זה דבר יפה. לא ידעתי שמיני זה כזה יפה, אבל בסדר. אבל שמע, אנחנו כרגע טופ 4, שזה רק הדו הזה. אנחנו צריכים להרוג אותם. אנחנו רוצים לך לנצח במשחק עכשיו הזה. באמת פה אתה צודק. רגע לנצח. אני עוד בטוש טוב. הרגתי. אני עוד אותו, אל תדאג, אני הורג. אחי, אתה עושה לו פיניש. זהו, אחי, אפשר להכניס חברים ניצחון אוטומטי. איפה? הנה! אני רואה בו. אחי, 1 HP נותן לי 1 HP, אחי טוב. ג'ימי, לקואג'י. קוד הפחד. פחד גדול, ואנחנו ניצחנו חבר'ה, ואנחנו קטינים ממש טובים בפורטנייט. ביי חברים.